ערב טוב, ברשות הרב, נאמר מאמר קצר מספר חוכמת המצפון, פרשת פנחס, מאמר תף מ"ו. הדברים היו להצלחת הרב, הדרשות של הרב השבוע בירושלים וברמלה, ולהבדיל לעילוי נשמת צוותי היקרה, אספיר בת גניה, ולעילוי כל הנשמות שאין מי שיאמר עליהם קדיש. כתוב בפרשה, ושם האישה המוכה המדיינית, כוסבי וצור, ראש ומות, ביתיו במדיין. להודיעך, שנאתן של המדיינים, שהפקירו בת מלך, לזנות כדי להחטיא את ישראל. ראש ומות, אחד מחמשת מלכי מדיין, את אבי, ואת רקם, ואת צור, ואת חור, ואת רבע. והוא היה חשוב מכולם, צור, שנאמר, ראש ומות, ומנעו אותו שלישי, לפי שנהג מנהג בזיון בעצמו, להפקיר את ביתו. אז הוא היה ראש אומות, והפסוק מנעו שלישי, לא ראשון. ולכאורה, הרי שונא ישראל כזה, שמסר את נפשו לחתור תחת קדושת ישראל, ולגרום להם ירידה מוסרית כזו, מן הרוע היה לבזותו בדברים חמורים, ולגנותו עד היסוד. ואם כבר חשבה התורה לעונשו בזה ששידדה את מערכות הכיבודים ולא מנתה אותו בראשונה לפי חשיבותו, הרי צריכה הייתה לדוחפו אחורנית למנותו אחרון, אבל בכל מקרה התורה מנה אותו שלישי. נראה לנו מכאן לימוד גדול, שהתורה עושה הכל במידה ובמשקל, ואף גינוי הפושע הנבזה ביותר, התורה יודעת את המידה עד כאן ותולו. שלישי, לא ראשון ולא אחרון. התורה, שיור השכל העליון, הכל אצלה במידה ומשקל. אמנם, לפי תכונת נפשו הטבעית של האדם, כשמתירים לו לבזות, אינו מבחין ואינו מגביל. הוא יוצא מחיליו ומשלטון השכל, וכבר מתושטש אצלו הגבול שבין הגינוי של מצווה לבין הגינוי שהוא הטבע שמוצא לו כאן מקום להתרחב ולהתפשט, והוא עובר על הגבול ומשנה דקרה, משנה מותרת לשנה פרטית. רואים את זה לפעמים בהפגנות שעושים נגד חילולי שבתות ונגד עבודות בשבתות, דברים כאלה, שנראה שכאילו הרעיון טוב, שרוצים למחות והכל, אבל רואים שזה מגיע בסוף לפסים של אלימות פיזית ומילולית. זה כבר ממש שנאה פרטית כלפי האנשים מהצד השני. כאילו הרב שך זכרו ברכה אמר שאם יש הפגנה שיש סיכוי שיש שם אלימות או דברים כאלה, לא לעשות. אז הוא כנראה, אולי זו הסיבה, שהוא ידע שיש אנשים שלא תקנו 100% את המידות בין להבחין בין השנאה המותרת לפרטית, שזה יכול לגלוש לפסים לא טובים. ומזה עלינו לקחת לימוד גדול, שאף בעיד נדריתך, הוא על העת מצוא של צורך גינוי והענשת הזולת לפי הדין והלכה, עלינו להתאמץ, לשקול ולמדוד, ולא לערבב חלילה את נטיותינו הפרטיות, ולהפריז על עמידות התורה, הן לחסד והן לשבט. לשקול הכל, לשבט. אז אנחנו צריכים לשקול כל מעשינו כשמוכיחים לחסד ולשבט, תמיד לשקול שזה יהיה הכל במידה ובמשקל. תודה.